מה אתם יודעים ויודעות על מוישה סגל? יהודי שנולד בסוף המאה ה-19 באזור ויטבסק שבבלרוס. יצירותיו הוצגו בלובר ובכל המוזיאונים החשובים בעולם. חלונות הוויטראז' בעיצובו מקשטים את בנייני האופרה של פריז וניו יורק. צייר ואומן רב-תחומי שפיקאסו אמר עליו, בטח יש לו מלאך בראש. עדיין לא זיהיתם? אתם ודאי מכירים אותו בשמו המוכר, מארק שאגאל. במוזיאון ישראל תוכלו לראות את הרישום החשוב שלו, יציאת מצרים. הרישום הוא מתווה לאחת היצירות החשובות והמוכרות ביותר של מארק שאגאל. האומן היהודי הגדול בתקופתו נבחר ליצור את מה שיוצג באולם החשוב והייצוגי ביותר בבית הנבחרים של הדמוקרטיה הישראלית, כנסת ישראל. משכן הכנסת שמאחוריי נחנך ברוב טקס ב-1966. כבר ב-1960, עוד בטרם החלה עבודת הבנייה, ידע יושב ראש הכנסת קדיש לוז שאין ראוי ממארק שאגאל להכין יצירות עבור הטרקלין, חלל המיועד לארח טקסים חגיגיים, אירועים ממלכתיים וקבלות פנים למנהיגים ושועי עולם. יחד הם ארגו את החזון עבור יצירת האומנות שעתידה לעורר התפעלות והשראה בעיני כל אזרח ואורח שיגיע אל הטרקלין. ואם כבר להרוג, שיהיה שטיח. 3 שטיחי הקיר של שאגאל, שנהרגו במשך 4 שנים בבית המלאכה של גובלן בפריז, הכילו 180 גוונים שונים של חוטים. הם מתארים את סיפורו של עם ישראל לדורותיו, מגלות ורדיפה, דרך מסע מפרך ארצה, הקמת מדינת היהודים, ועד לחזון אחרית הימים. השטיח המרכזי בטרקלין שאגאל נקרא יציאת מצרים, והוא נוצר לפי המתווה ששמור במוזיאון. אחד הדימויים הבולטים בו הוא משה אוחז בלוחות הברית. גודלה העצום של הדמות, ובגדיה הלבנים מדגישים את חשיבותו. אפשר לראות כאן חיבור סמלי בין 10 הדיברות, ספר החוקים והערכים של עם ישראל, ובין הכנסת עצמה, קודש הקודשים של הדמוקרטיה הישראלית, והבית שבו מחוקקים את חוקי מדינת ישראל. המהלך המרכזי של שאגאל בשטיח הזה הוא לתאר את יציאת בני ישראל ממצרים, לצד עליית היהודים מהגולה באירופה ומארצות המזרח. את הסיפור התנ"כי לצד ההיסטוריה המודרנית. ליד בני ישראל שיוצאים ממצרים ניתן לראות את העיירה היהודית עולה באש, ומעליה גופת יהודי שוכב וסביבו 6 נרות, סמל ל6 המיליונים שנספו בשואה. מצדו האחד של עמוד הענן המקראי, תהלוכה עם גמל וברקע עץ דקל. זו יציאת מצרים נוספת, הגירת היהודים מארצות המזרח שסממניה המזהים, גמל ודקל, לא הופיעו במתווה המקורי. השטיח השמאלי נקרא הכניסה לירושלים או שיבת ציון. גם כאן חיבר שאגאל בין ההיסטוריה המקראית להיסטוריה המודרנית, תקופת דוד המלך וימי הקמת מדינת ישראל. דוד המלך, המנגן, הולך בראש קבוצת דמויות הנושאות את ארון הברית. את פניו מקבלים בנגינה ובריקודים קהל של חסידים, ולצידם חלוצי העלייה השנייה. ריקוד חסידי פוגש ריקוד הורה ומסמל את השיבה לציון בעת החדשה. בתחתית השטיח נראים המרגלים התרים את הארץ, ובחלקו העליון יישוב חומה ומגדל. אפשר לראות דימויים משתי התקופות. חייל צה"ל, מנורה דולקת, דגל ישראל וארון הברית מחברים את ירושלים של מעלה וירושלים של מטה לבירה אחת נצחית. השטיח הימני עוסק בחזון ישעיהו, או בשלום, ומבטא את ההרמוניה שתשרור בימות המשיח. וגר זאב עם כבש ונמר עם גדי ירבץ. שאגאל נצמד לתיאור המקראי וצייר את חיות המשק מפזזות לצד חיות הטרף, ולידם תינוקות מתרוצצים בשלווה. הסיפור ששאגאל מספר ב3 שטיחי הקיר הוא סיפור על אומה נצחית וזהות לאומית, על קיבוץ גלויות בארץ המובטחת ועל מחויבות להוביל את העולם מבחינה מוסרית ורוחנית. והנה אנחנו פה, היום, בטרקלין שאגאל, היצירה המרהיבה ו3 חלקיה מאחורינו, ואנחנו נביט קדימה, בתקווה, בסקרנות.